שעה. משפחת רבין, במיוחד הנכד המעולל ואימא שלו, עסוקים בלהפוך את היום הזה, אחרת אין צידוק ואין עניין ביום הזה, ליום התנגחות בכל הימין ובנתניהו. אני שם רגע את נתניהו בצד, נתניהו יודע להסתדר, אבל כל הימין חוטף ביום הזה, ואחרת אין זכות קיום ליום רצח רבין. אני ממשיך את מה שנועם אומר, ואני אומר לשמאל הציוני, הוא ניזון משתי אובססיות מזה כל כך הרבה שנים, כי אין לו משהו אחר. האחת היא רצח רבין, והשנייה זה שנאת יורשו נתניהו. זה מה שמזין את המחנה הזה. תגידו, מסתבך עם שתי המשפחות. וזה שתי אובססיות, והשבוע זה גם נפגש ביחד, כי הם עוד באו בטענות שנתניהו לא הגיע לטקס. זאת האמת. ותקחי את שתי האובססיות האלה החוצה, ואין לך שמאל ציוני, כי אין לו מה להגיד כמעט על כלום.